שלוש, ניסיון. שלוש, שתיים, אחת, ניסיון. שלושים ותשע. זהו, אפשר להתחיל. אחת, אחת. ועכשיו לדבר נשיא האקדמיה. אחד הייתי מברך אתכם, אבל אתם רבים. וזמן הוא כסף, לכן הקצר. ברוכים הבאים, הורים, בני משפחה ובוגרי הפקולטה למשפטים בכבודם ובעצמם. אני יודע שהיום סיימתם את לימודיכם ואתם מצטרפים לעשרות אלפי עורכי הדין המציפים את השוק הרבוי בעורכי דין ממילא. אתם יוצאים אל התחרות חסרת הרחמים שבחוץ, כשאתם מצוידים כולכם אחד-אחד, מומחים לאינטריגות, מלאים בקומבינות, מצוידים בטריקים, חמושים במרפקים חזקים ומחוסים באור של פיל. את כל אלה הענקנו לכם כאן באקדמיה. אני אפגוש אתכם, את המוכשרים שביניכם בין כותלי בתי המשפט, את הפחות מוכשרים במסדרונות הכנסת, ואת המוכשרים ביותר בבתי הכלא, משני עברי הסורגים. אני רוצה לאחל לכם להפוך את עם ישראל לעם יפה, עם אחד, שתיים, שלוש, ניסיון, שומעים. אני רוצה להזמין אל הבמה את הסטודנט המצטיין מבין כל אלפי הסטודנטים, הלא הוא, מי לא מכיר אותו, דורי קדורי. כבוד הנשיא, בוגרים, בית המשפט, בכנסת נכבדה, הואיל ואני במקרה מייצג את עצמי, והואיל ואף אחד אחר לא נקרא לייצג אותי במקומי, הואיל ברצוני להודות לכם על בחירתי, אי לכך הוצער והוסכם ביני לבין עצמי לאמור. אני פרקליט מצטיין, אני עושה ישמן, אני אקנוס נכסים ולא אבטר, אצפוק אחוזים ואהיה מיליונר. פרקליט מצטיין, אני פרקליט מצטיין, פרקליט מצטיין, אני פרקליט מצטיין. בן חודש כבר ראיתי כשטבעתי את הרב שעשה לי ברית מילה, לא בגלל שזה כאב, התביעה התבססה על תקדים שכבר פשט, על חדירה בלתי חוקית לפנאת הפרט. אני פרקליט מצטיין, פרקליט מצטיין, אני פרקליט מצטיין. בגיל חמש תאבדתי את הגננת השמנה שחיבקה אותי חזק באהבה ואמונה, ריכזתי את התביעה על ניצול מיני מוגזם, הגננת עד היום משלמת לי אתנן. פרקליט מצטיין, פרקליט מצטיין, פרקליט מצטיין, הוא
פרקליט מצטיין, הוא עושה את ישמעין, הוא כונס נכסים, ולא יוותר, הוא ידפוק אחוזים, ויהיה מיליונר! טבעתי גם עציל שמצביעה אותי הטיל על סיטוט בתיחוקי לקריאה לעזרה. טבעתי את אמי ואת אבי ואוריהם על טיפול בלתי עולם וחינוך מה זה מופרע. אני פרקליט מצטיין, פרקליט מצטיין, אני פרקליט מצטיין. מר לוי אברהם. שב, בבקשה. כן. אני מניח שאתה יודע שהגעת אל עורך דין מהשורה הראשונה. כן. לצערי זה בדיוק מה שאני צריך. ואתה יודע איך כבוד העורך דין גובה את שכר טרחתו המרובה? במזומן, לא? במזומן לפי זמן. אהה, בסדר, אין בעיה. איך אתה מעוניין? לפי מונה או באופן גלובלי לפי יעד התביעה? מה יותר זול? זה תלוי, זה תלוי, כמובן זה תלוי ביעד התביעה שלך, וכמובן זה תלוי אם לא יהיו פקקים בדיבור, זה תלוי. בסדר, לפי מונה, אני, זה יהיה קצר, אני חושב. כרצונך. שים לב, זהו המונה. עכשיו, אני ככה, כשאני לוחץ פה, אז הוא מתחיל לנדוד את הזמן שלי, כן? לחצתי, ועכשיו המודד מודד את הזמן שלי. אתה משלם לי על הזמן שאני מדבר. רק אתה. רק שאני. כשאתה מדבר, אתה לוחץ פה. עכשיו, בוא אני... לא משלם לך על זה. על הלחיצה. על הלחיצה פה אתה לא משלם, ואל תשכח, אתה דיברת עכשיו, היית צריך ללחוץ, לא משנה. לא משנה, נפסח על זה. בכל אופן, כשאני מדבר, אני חוזר על זה כדי למנוע אי-הבנות, טעויות, וכל מיני תביעות וטענות שאין להם כל בסיס ושחר. כשאני מדבר, אני לוחץ פה, ואתה משלם לי רק על הזמן שאני מדבר, שכבר לחצתי, הוא מודד את זמני. כשאתה מדבר, אתה לוחץ פה. שאני אחזור על ההסבר? לא. בסדר, אני הבנתי. בסדר, אני יכול לספר לך על הבעיה שלי? תשתתה, קפה, קקאו, לא, קקאו, סליחה, קקאו, אין לנו בה. לא, אני לא רוצה לשתות בכלל, אני מעדיף להיות צמא. כשאני צמא, אני מאוד מרוכז. אני רוצה לספר לך על הבעיה שלי. כן. הבעיה שלי היא כזאת, השכן שלי, בבניין שאני גר בו... עצה שאני אעוץ לך, עצת פז, דבר ישר ולעניין, אל תלך מסביב, דבר בקיצור, ככה אתה תמנע ממני שאלות מיותרות וממך לשלם פחות. בסדר, זה בדיוק מה שרציתי לעשות. לא, תראה, אתה אמרת, השכן שלי בבניין שבו אני גר. דיבורים מיותרים, למה להעלות את המשפט במילים מיותרות? ברור שהשכן שלך גר בבניין שבו אתה גר. זה מהותו של שכן שהוא גר בבניין שבו אתה גר. הוא לא גר בבניין של מישהו אחר. זהו. בסדר, תודה, הבנתי. אני אקצר. אקצר. גוף ראשון, עתיד, גוף ראשון, כן? עתיד, כן. אקצר. יקצר זה גוף שלישי, יחיד, עתיד. דבר בעברית רעותה. כך אני אבין יותר טוב, ואני לא אצטרך לשאול אותך שאלות, ואתה תשלם פחות. טוב, בסדר. תשמע, אני בקשר לבעיה שלי, הבעיה שלי כזאת. אתה רוצה להקשיב לה בכלל? סליחה. אין בעד מה. הלו, מי זה? סליחה, שנייה, אני שכחתי להפעיל את הסטופר הידני, רק שלי. בוא נתחיל עוד הפעם. הלו, מי זה? כן. מה נשמע? מה אתה אומר? כן, תראה, בדיוק נמצא אצלי עכשיו מישהו, בוא נקבע למועד יותר מאוחר, בסדר? למתי? שנייה אחת. סליחה, מה השעה בבקשה? שש. תודה. על עוד דבר. אוקיי, אנחנו יכולים לקבוע לשבע? 100%, תודה. הטיפוס הזה, זה סיפור מצחיק. אני מוכרח לספר לך את זה, אתה תתגלגל מצחוק. על חשבון מי? על חשבונך. למה על חשבוני? ההנאה תהיה שלך. אני לא רוצה ליהנות, אני סובל, אני אוהב להיות סובל וצמא. זה מכניס אותי לריכוז, אני לא רוצה את הדברים האלה. בבקשה, אדוני, אני מאוד מצטער, אני רוצה לדבר איתך על הבעיה שלי.
אתה רוצה לשמוע? לא, לא. למה? לא היום, לא היום, משום שאני עסוק ולא פנוי אליך היום. אני רואה שהבעיה שלך היא רצינית, בלי ספק, והיא זקוקה לעוד המון פגישות. אתה יודע מה? בוא ניפגש מחר. עכשיו תראה, בוא נראה כמה אתה חייב לי. אתה יודע מה? בלימונה זה היה עולה פחות, באמת. זה 2,700 שקל. 2,700 שקל? אני אפילו לא סיפרתי לך על הבעיה שלי. זה בעיה שלך, אני הקדשתי לך את כל הזמן. נתתי לך את כל תשומת הלב, תראה, זה כבר 2,850 שקל. על מה? 3,000 שקל, חבל על הוויכוח. ככל שאתה מתווכח, זה עולה לך יותר. 3,000 שקל? התביעה שלי על 800 שקל. הקיצר, לילה, כן. אני שוכב במיטה, פתאום אני שומע דפיקה. טוב, אני מסתכל מה אני רואה. אשתך תולה תמונה. איזה תמונה? אני בכלל לא נשוי. אשתך נוחרת. איזה נוחרת? חכה, חכה רגע. אני מסתכל, אני רואה בן אדם, כן, נכנס לבית, מהחלון, עם פנס. טוב, מי זה יכול להיות, אני שואל את עצמי? לפי הפנס גנב. רק לפי הפנס? וזה שהוא נכנס דרך החלון? יכול להיות שלא היה לו מפתח. שמע, בקיצור, אני אומר לו, חביבי, פריצה לבית באמצע הלילה, זה 5 שנים מינימום. טוב, אז מה הוא עושה? התחיל לבכות לך. איך ידעת? מכיר אותו. טוב. התחיל לבכות לי, אומר לי, תשמע, אני נשוי, אשתי עזבה אותי, השאיר אותי עם הילדים, העורך דין שלי עזב אותי. בקיצור, נדלקת. איך ידעת? מכיר אותך. טוב, בקיצור, אני אומר לו, שמע, אני במקרה עורך דין, ואני מאוד אשמח לייצג אותך בתביעה שאני אגיש נגדך. הוא הסכים. בוודאי שהסכים, עשיתי לו מחיר. כן. לא סתם סיימת את הפקולטה בהצטיינות. אמת? יש לך ראש, יש לך ראש. תגיד, בעצם אם יש לך עבודה, למה ירדת היום לכביש? הייתה לו בעיה של מזומנים, אז הוא רצה ארכה של 3-4 ימים כדי להשיג את הכסף. שיחקת אותו בקיצור. כן. הלו, רגע, דפק אותך השוטר הזה, אה? מה הוא חצה ממך? לא, הוא צדק, גברתי באדום, זה בסדר. מה בסדר? בוא'נה, אנחנו במקרה סוללה של עורכי דין, אנחנו יכולים בבית משפט להוציא אותך זכאי, לא רק שנוציא אותך זכאי, אתה גם בין פיצויים על עוגמת נפש ופתאום. לא, אין לי עוגמת נפש, זה בסדר. תשמע, ב-400 שקל כולה. אנחנו נכנסים באימא של השוטר הזה, אתה מבין את זה? לא, בסדר, הוא דווקא היה על הכפכפק, זה בסדר, תודה, באמת. הוא נתן על הכפכפק, הוא נתן לך רבות, הוא נתן לך רבות. שטויות, 190 שקל. 190 שקל, אני לא מאמין. בואנה, זה מסיר לי את הדם, זה כל מה, 190 שקל. תשמע, ב-300 שקל אני מוציא אותך זכאי על לא עוול בכפך. תן כפה. היה עוול בכפי, היה, אבל... מה אתה רוצה? אתה מתפרנס, אתה בן אדם ש... 250 שקל, אנחנו מוצאים אותך זכאי. מה, לא, איך תעמוד לי? איך תעמוד לי? לא, תודה, באמת. תודה רבה, באמת. 250, מה? בואי, למה אתה... אוי, תראה מה אנחנו עושים בשביל להתפרנס. אני רציתי לעורך דין, אמא שלי אמרה לי, תהיה עורך דין, תהיה מיליונר. זה מה שהיא אמרה לי. אמא שלך, מאיזה מוצא היא? מוצא עילית. איזה ראש מחודד יש לך. אמא שלי כמובן רצתה שאני, אתה יודע, זמר, שחקן. סקוואר. אמא, כן. אבל אני מרדן, זה באופי שלי. אמרתי, אני אלך למשפטים, ככה. ויצאתי הכבשה השחורה. תאמין לי, אתה יודע מה? אני מתחרט על זה. היי, עבודה! היי, נהפה! יאללה, קדימה! אחד עורך דין פלילי, אחד תביעי נזיקין, ואחד מומחה לנזיקין ואישות, מה יש? איך? שלם יאללה! 15 שקל שעה, יאללה, מהר! כן, אנחנו מרים עליי! אוו, לאן? רק עם תעודות! יאללה! שלם יאללה! חבר'ה, בחגי, חבר'ה, חבר'ה! תודה! כן. יש לי להגנב שבא יוצא לך הביתה. כן. ואתה הסנגור שלך. אתה מייצג אותו, אתה מגן עליו. מי מייצג אותך? גם אני. אז מי משלם לך? זה בחינם, לי לא לוקח כסף. מה יש לך? רגע, מה אתה מציע? בוא אני אייצג אותך. סגרנו. אני מת עליי. אני לא יכולה ללך לקוט יותר קדימה. אבל על כל השנים האלה שבזבזנו. כמה זמן זמנת את החדר?
שעתיים. נהדר, נהדר. רק לפני זה, אם אתה יכול בבקשה לחתום על חוזה ההתקשרות הזמני בינינו. אין בעיה, אין בעיה, מתוקה. רק באותה הזדמנות. כן. בואי תחתמי גם את, נשמה שלי. אין בעיה. רגע, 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 רגע. מה, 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 מה זאת אומרת צד א' מתחייב לגרום לצד ב' הנאה בלתי נשכחת? ואם תשכחי, אולי יצאני לי. חייך. זה חוזה סטנדרטי, אני עושה את זה עם כולם. אבל לי יש איזה בעיה קטנה. מה זאת אומרת, צד ב' מתחייב בזאת לא ללחור ולא ל... נחירות מפריעות לי. נחירות מפריעות לך? אבל אנחנו פה רק לשעתיים. אני לא בטוחה שאני אצליח ללחור. מה אני יודע, אולי את תרדמי באמצע. או, זה תלוי רק בך. טוב, אוקיי, אני מסכים לוותר, בתנאי שאת מוותרת פה על צד א' לשמור על דיסקרטיות מוחלטת, ואם אני ארצה לספר לחבר'ה... או, רגע, רגע, רגע. לפי תקדים וינשטוק נגד גרינברג, משנת 69, זכותי המלאה בתור אישה נשואה לדרוש דיסקרטיות. כן, רגע, אבל הידידתי ומלומדה אולי שכחה שלפי תקדים וינשטוק נגד גרינברג, אי אפשר לכפות על הגבר לא לספר לחבר'ה. זה חלק מהתענוג. כן, כן. אוקיי, אתה יודע מה? אוקיי, אני מבטרת לך על זה, רק בתנאי שאתה מוסיף פה סעיף קטן שאומר שסעיף א' דואג לאמצעי המניעה. אין סימוכי לכך שזה חובת צד א'. בוודאי שיש לכך סימוכי. לפי חוק הגנת הדייר, סעיף 894, קובע במפורשות שצד א' מתחייב לדאוג לדייר, ואני מקווה שאתה דואג לדייר שלך, בייחוד לאמצעי מניעה כשהוא יוצא לבלות, ואני מקווה שהוא יודע לעשות את זה, לבלות. אני הייתי רוצה להחליף איתך מילה בצד. אני פשוט מביע התנגדות. כן, בבקשה, רק תעשה את זה מהר, בבקשה, אתה יכול. מרשי הינו דייר מורשה. הוא ישר כמו סרגל. אין, אני מבקש לא להתחיל בהעלבות והאשמות גסות וחסרות כל שחר. אין לך שום סיבה לתלונה, אין לך שום הוכחה. אוקיי, אוקיי, זה היה רק קריאה לסדר. כי אחרת אנחנו נצטרך להמשיך את הדיון בדלתיים סגורות. רגע, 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 אתה לא סגרת את הדלת? סגרתי. אוקיי, אני בעד דיון מהיר. ועוד דבר קטן, מרשתי לא תוכל לעמוד בכל הדרישות של צד א', אלא אם כן הוא ירקח אותן מעט. בואי נראה מה אני יכול לעשות. אוקיי. אפשר לסכם? כל ההוצאות עליך. והמשך הקשר? עליי. עם הסתייגות. כן, עם צד ב'. יהיה מעוניין. ולהפך? מקובל עליי. ורק... לא רוצה עורך דין. למה? מה קרה? ככה, לא רוצה. במשפט הזה, אני רוצה לייצג את עצמי לבד. אני לא רוצה... לבד? לבד. שקי, אתה לא יכול סתם ככה לזרוק אותי. יכול ועוד איך אני יכול? אין לי שום בעיה לזרוק אותך. ככה אני זורק אותך. אני בניתי אותך. אתה בנית אותי, אז מה? אני... אז מה? אני עשיתי אותך. איך אתה יכול לעשות לי כזה דבר? אתה לא היית, בלעדיי לא הייתי מגיע לאן שהגעת. אני עזב אותך בחייך, מה אתה מדבר שטויות? מה אתה מדבר? אני גמרתי, מה? אני לא רוצה יותר את העבריינות. אני לא רוצה לצאת מזה. אני לא רוצה יותר, לא רוצה כלום. לא רוצה איתך עניין. למה? אתה עוד חייב לי כסף על זה שהוצאתי אותך פעם שעברה. בגלל זה עשיתי את השוד הזה. בגלל זה עשיתי את השוד הזה, בגלל הפעם שעברה הזה. אבל יש לי לשלם לך, רק רגע. זה לא יכול. חליה, הנה, בסדר? חליה, הנה. בסדר? הנה. זה מהשוד שבגללו אני עצור עכשיו. כך. לא היה לי זמן לפרוט, קח את זה ככה איכשהו, בסדר? אוה, אנחנו פיטים. מה זה פיטים? מה זה? קח. בואי נע. אתה רוצה את הארנק? אתה לוקח את הארנק שלך? כן, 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 תשמע, שקי, שב. תן לי לייצג אותך על השוד הזה. זה תכשיטים מאוד מאוד יקרים. אתה תשב על זה המון. תן לי לייצג אותך. לא רוצה, אני רוצה הפעם לייצג את עצמי לבד. לבד? למה? כי ככה אני אהיה חייב לך עוד פעם. בסדר, אז אני אוציא אותך החוצה, כשתהיה בחוץ.
תעשה מכה קטנה ותחזיר לי. מכה קטנה? ואחר כך אני אצטרך לעשות עוד מכה קטנה, ועוד פעם אני אצטרך לשלם לך עוד מכה קטנה. אז תעשה ותחזיר לי, בשביל זה אני קיים, אנחנו צוות. לא רוצה צוות, אני רוצה לצאת ממעגל הקסמים האלה. שתי, וככה לוותר על ניסיון של שנים, על שותפות מופלאה. לא רוצה, אני רוצה להיגמל מזה. יכחל, יצא. בסדר, אבל לאט לאט, בשלבים, אסור בבת אחת. שקי, אם תפסיק בבת אחת, ממה נתפרנס? מי? אתה ואני. אני יש לי מקצוע, אני חשמלאי. אתה לחפש לך מקצוע, מה אתה רוצה מהחיים שלי? אני גם יש לי, אני למדתי, אני עורך דין. אז תהיה עורך דין. אבל מי יהיה הלקוח שלי? לא יודע מי הלקוח שלך, בכלל אני לא רוצה קשר אליך. הכל התחיל מרפורט אחד קטן, אמרת תוציא אותי ברמזור אדום, תוציא אותי במשפט, ותראה מה יצא, עוד שעוד אני צריך, ועוד שעוד ועוד שעוד, רוצה לצאת מזה. די, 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 מה זה? פיספוס פליטה, יש פה מצלמה, פה מצלמה, פה מצלמה, תסתכל, חייך, אכלת אותך, יראו אותך. אין פה שום מצלמה, מה זה? זהו, אני עובד עליך, אין פה שום מצלמה, אין פה שום דבר, לא, אף אחד לא יראה אותך. אכלת אותה פעמיים. אה, אז מה זה באמת? זה סדרה חדשה, העורך דין המזמר. זה על עורך דין שעובד, מזמר ויוצאים לו בנגולוך כאלה באור. אה, בחייך, אז עבדת לי עליי ארבע פעמים, נכון? ארבע פעמים. לא, ארבע עושים ככה.